We let the monkeys and pig and the bear. One fall down and bump he had. Mama called the doctor and the doctor said, no more monkey jumping on the bed. Two little monkeys jumping on the bed. One fall down and bump he had. Mama called the doctor and the doctor said, no more monkey jumping on the bed. One little monkey jumping on the bed. One fall down and bump he had. Jumping on the bed. Rega. Oh, my God. No, by the master. אמא, בואי תראי איך אני יכול לקפוץ בעבר הכרית הזאת. אתה צריך תדלוק. אמא, בואי תראי איך אני יכול לקפוץ עליך. וואה, זה היה זינוק גדול. בואי תראי קפיצה יותר גדולה. בסדר קרדיו. אתה ממש מנקי ג'אמפינג על הבד. אוי לא. זה נראה לי קצת תימורני. נו, בוא נראה אם תצליח. וואו! קשה לקפוץ מעל שתי הפריות. אבל הפלתי אותה. נעשה שוב. אני עכשיו, בואי תראה, אני יכול לקפוץ מעבר הכרית הזאת. אל נסה! אל תלמד. אז נשאר לי מגלמנים, בואו תראו! What is that? Go! הופלה! קפיצה גדולה. נשאר לך תיקה רחוקה. שומע איזה בום זה עושה כל פעם שאתה קופץ? כן. אני חושבת שגמרתי עם בריבה. שומעים את הבום הזה. אז לפעמים גם האדם קופץ. כן. קופץ עוד פעם? Reset, go! זאת הייתה קפיצה קטנה.